הפתיע אותי, עשה לי טוב על הלב. עומרי פעם היה נוסע על אופניים עם חזיר ביום כיפור. זה מטורף. מבצע הביפרים היה אמיתי? מה זה מבצע הביפרים? חזרו להשתמש בביפרים? מה שהיה עם, עם חיזבאללה וזה, אני לא יודע. איך האדידס בארצות הברית? לא משהו, את האמת. נעליים מכוערות יש לאדידס. נעליים של סקנים, גם הם, גם ניו בלנס, נעליים שלי. אם אני בעד הלהטב, אני מאוד בעד הלהטב, אני לא בעד מוחצנים. אני לא אוהב מוחצנים. אלה שהם לא צבעים, כאלה אני לא... לא קוקסינלים, לא להתבלבל. מוחצנים. מוחצנים זה כאלה שאין להם את האומץ לעשות מה שקוקסינל עושה. לעבור ניתוח, ללכת, אני באמת מרגיש, נולדתי, אני מרגיש אישה, אני מרגיש גבר, הולכים ועושים את הדברים האלה. מוחצנים זה סתם אנשים רוכבים. מה עושה בימים אלה? חזרתי לארץ. איזה מותג אחי אתה הכי אוהב? ניו אירה, תכלס. האלבום יהיה ביוטיוב מוזיק, עדיין לא החלטתי אם אני רוצה להוציא את זה לכולם. למרות ששם אי אפשר להגיב, אז אולי ברשתות האלה, ספוטיפיי, יוטיוב וכאלה, כן. אבל ביוטיוב, אני לא בטוח שאני אעלה לכם את זה. רק לקהילה סגורה. אתה אוכל כשר? משתדל. כאילו חלב בשר אני לא הכי מצליח, אבל שרצים ו... הוא נרדם. לא, לא נשפח. אם זה היה נשפח על החולצה, זה היה נשפח עליי על החולצה, לא. הוא אוכל אבל. מיסי אליוט? מאיפה הביאו מיסי אליוט בתוכנית ילדים? נגיבו לך, אל תתאמץ יותר מדי. אני לא מתאמץ בכלל. לא, יוטיוב אני מדבר. בספוטיפיי לא יכולים להגיב לי, באפל לא יכולים להגיב לי, בשום מקום. יכולים רק להזין וזה מתקע להם באוזן. כל השאר לא מעניין אותי. מה אתה חושב על ניו בלנס 60-90, לא יודע מה זה, כל הנעליים של ניו בלנס נראים של מורות לתנך. נעליים מזעזעות. אני אוהבת אותך, תודה אפרת. למה אתה שומר כשרות? אני לא שומר כשרות, אמרתי. חלב בשר אני לא מצליח, אבל אני לא אוכל שרצים. למה? כי זה נראה לי בשר מסריח. הרחת פעם חזיר? מזעזע. ראית איך זה נראה? כאילו מישהו בישל פלסטלינה ורודה, זה מזעזע. שרצים, ראית איך זה נראה? זה לא קשור לדת, זה קשור לזה שזה נראה כמו הנושא השמיני, שאתה מכניס אותו למים, נהיה כתום. גועל נפש, מזעזע. זה לא נראה אכיל. תמנו, נראה מגעיל. לך, שמישהו שם לך בזה, אחי, לא אוכל את זה, צדפות, אותו דבר, פירות ים, אותו דבר, זה לא נראה מזמין, זה לא נראה כמו פירות. בודק את המים? רון, בן כמה אתה? 41. האם אתה חושב שאלוהים לידך, ליד כולם, הוא ליד כולם? הוא ברא את כולם, אני רואה שהוא לא יהיה ליד כולם. מי זה התינוק, רון? של השכנים. מה דעתך לתת לעזה את צפון תל אביב? מה? יש לך אכילה רגשית? אם כן, הייתי שמן, לא? אין לי רגשות כפה, בגלל זה אני רזה. וואו, אתה אומר כל דבר שעולה לך לראש, לטוב ולרע. וואו. מה אתה מעדיף שאני אגיד כל דבר שעולה לכם לראש? לפי לייקים וכמות תנועה? לא אני. מתגייס עוד חודש לגבעתי. אליהו, תשמור על עצמך לפני שאתה שומר עלינו. בסדר? שמור על עצמך. תחזור, כן? איך אתה כזה כנה ולא אכפת לך מה להגיד? ככה אתה אמור להיות גם אתה, אחי. אתה לא באת לפה להגיד מה שבן אדם אחר אומר, כי הוא כבר אומר את זה. זה התפקיד שלו להגיד את זה. התפקיד שלך לבוא, לחשוב בכוחות עצמך ולעשות מה שאתה רוצה. בגבול ההיגיון? נו, בסדר, מה את רוצה? עוד מוקדם. עוד מוקדם. כמה עשית? עשית מספיק? וסלטים וזה. מה קשור? משהו בצד ש... משהו בצד שיהיה לאכול עם זה. פלטת ירקות, משהו. רוצה להרוג אותי? לא, אז עזבינו, בגלל זה אמרתי, מה אנחנו, נלך בשביל הברכות ונחזור, אני אין לי סבלנות לה. היינו כזה קצת רעבים פתאום, אז פשוט הלכנו להאכיל לנו פרוסה. אוכל אשכנזי, בעצם עזוב, אין טעם. זה בדיחה ישנה, כפרה. רואים, גם הם לא מקשיבים לסבתא.
אין מצב שנמצא מפה אם לא נסיח את דעתה. איך עושים את זה? אני לא יודעת. עדיין. פסטה קרבונרה, אתה לא אוהב? לא יודע מה זה. אני אוהב פסטה בולונז. מכיר ספגטי בולונז או ספגטי מיטבול? אתה מכיר ספגטי מיטבול? הוא אוכל, תרגי. הוא אוכל משינה, הוא חולם כנראה שהוא בחומוס פול. אם האמת היא דעה שלך כפרה, אז תגיד כל מה שאתה חושב. כי הדעה שלך היא שלך, אחי. תזכיר לי מתי כפיתי על מישהו לחשוב כמוני. מעולם. אתה חושב שגזענות לערבים מוצדקת? ממש לא. גזענות בכללי לא מוצדקת. זה עוד יותר לא מוצדק כאשר עם שעובר גזענות מרשה לעצמו להתגזען למישהו אחר, ואז אומר צועקים לנו אנטישמיות. זה, אחי, טיפשות לשמה. למה יפית לא מסכימה איתך? כי היא מפחדת את התדמית שלה. היא לא שהיא לא מסכימה או כן מסכימה, היא מפחדת מה יחשבו עליי. ממש לא. אז את חושבת על השם הטוב שלך. לא, אני חושבת שלא כל דבר צריך להגיד. מותר לך לחשוב מה שאתה רוצה, אתה לא צריך להוציא מהפה. אני אגיד מה שאני רוצה. אין צורך. תמיד. אין צורך. תמיד. יש צורך בשבילך, אז אל תקשיבי. אם את לא חושבת שאת צריכה להביע את דעתך, אל תביעי את דעתך. אותי שואלים את דעתי, אז אני אביע אותך. סורי. מה לעשות? זה ככה את רוצה לחנך את הילדים שלנו? אל תביאו את דעתכם. אני אחנך אותם שלא כל דבר הם צריכות להגיד. הם לא ילכו ברחוב ויגידו לאישה שהיא מסריחה, גברת את מסריחה. לא. אה, כן. לא. אז... הם יסתם אותה והם שוכלו ללכת. למה, אני מתישהו אמרתי לאישה שהיא מסריחה באמצע החוק? זה מה שאתה אומר. מה? זה מה שאתה אומר. כשאתה אומר הכל בפנים, זה מה שאתה אומר. אה, וואלה. אז ציירת את הנרטיב שלך כרגע כמו שאת רוצה. שאני באתי ואמרתי, אכפת לי מהמשפחה שלי יותר מכולם. לא אכפת לי מאף אחד שהוא לא במשפחה שלי. וזה מה שלאנשים כואב. אז סליחה, אני אשים אותך מקום שני, את צודקת, מאמי. אכפת לי מאנשים זרים שאני לא מכיר יותר ממך. בסדר, בסדר, יפית, יאללה. את במטאפורות, בגלל זה את מחנכת ילדים בני שלוש. כי במטאפורות את לא טובה. אז עדיף שלא תשתמשי בהם. בסדר. איזה זוג גדול אתם, נכון? כי עם כל הכבוד, מה אכפת לי שהיא חושבת שונה ממני? יפית, את חושבת שונה ממני. קחי את הדברים שלך, תעזבי את הבית, בבקשה. את גם אוכלת פטריות, אני לא אוכל פטריות, אני שונא פטריות, זה נראה כמו חשופית שחתוכה באמצע. אם את יכולה, קחי את הצלחת שלך, תעזבי את הבית. יש סגו ברוק? יש. אלה הילדים של סגו ברוק? אז יש סגו ברוק? יש. אלה הילדים של סגו ברוק? אז זה אומר... צחקתי. השם משפחה זה נשר? נולדתי מנשר עוד. ואני הייתי אומרת לך כל דבר שאני חושבת, כל דבר שעולה בדעתי, הייתי מוציאה בלי פילטר, אני לא חושב שזה היה משפיע, את אומרת, את יודעת? בואי אני אגיד לך משהו בכנות, ואני נזהר בלשוני כדי שלא תביני את זה כמו שאת רוצה. 90% ממה שאת עושה ואומרת והאופי שלך, אוקיי? אם הייתי בן אדם רגיל, לא הייתי נמצא איתך. כן. אני אוהב אותך, אז אני איתך. לא מעניין אותי מה את עושה, כמה פעמים במשך 10 שנים אני אעיר לך על X ויהיה Y. אני לא באתי לשנות אותך. את כן באה לנסות לשנות אותי. אם לא הייתי מסננת, 50% ממה שאני צריכה. לא הייתי, לא מאמי, היית צריכה, את יודעת מה היית צריכה לעשות בשביל שאני לא אהיה איתך? לא להיות בטעם שלי בדיוק. להזכיר לך, אני לא איתך בגלל האופי שלך. כל מי שיספר לך שהוא יוצא עם בחורה בגלל אופי, הוא חרטטן שמנסה להיכנס לה למכנסיים יותר מהר. גבר נמשך לאישה בגלל מראה חיצוני שלה, ואת בול הטעם. ושרת מספיק טוב באותו סרטון שאני אתייחס. ואני אומר לך, בשיא האוסול, כל מה שעניין אותי בסרטון שלך שרה הר המדבר, זה לא איך את שרה, זה איך את נראית. ואז אמרתי, וואלה, היא גם שרה, אני מוזיקאי, אני יכול לנצל את זה לטובתי. סבבה? וזה מה שעשיתי. להזכיר לך, לא בדיוק ספרת אותי. סבבה? ועדיין, בסופו של דבר נלחמתי איתך, בגלל שאת נראית בדיוק כמו שאני אוהב. סורי. עם הזמן למדתי לאהוב גם את האופי שלך, שהוא גם מעצבן אותי. סורי, זאת הכנות. אתה לא יוצא עם בחורה בגלל שהאופי שלה מושך אותך. אתה יוצא איתה בגלל שאתה נמשך אליה. ואז בתקווה שאחרי 5 דייטים זה יהיה נורמלי. אתה צודק בכל מילה, אני יודע. אני מת, איזה כנות. זה למה אני איתה, בגלל הכנות. היא יודעת להתמודד עם זה, היא לא כמוכם. אין גברים כמוך, אני רוצה כזה. בסדר, בגלל זה לא התחתנתי עם כל העולם, התחתנתי איתך. תפסתי את היפית המון שלי. אני אפרסם את הדעה שלי תמיד לכל העולם.
לא, אני איש של דעות במדינה הזאת, ולהזכיר לך, התפרסמתי על דעותיי יותר מעל שיריי, אז עם כל הכבוד שכולם יקפצו לי. רון, אני מפחד מיפית יותר ממך, גם אני מפחד מיפית יותר ממני, אחי, אתה לא מבין בכלל. אשכרה בהתחלה היא נפנפה אותך, אם לא אורי, ואתם תשמעו את זה באלבום, תשאיר על אורי, אז אתם תבינו את כל הסיפור, אם לא אורי, אני לא איתה בכלל. היא לא רצתה אותי, היא בעתה אותי מכל המדרגות, היא בכלל הייתה עם מישהו אחר שעבדתי איתו בעתיד, בהמשך כאילו, ואני לא אגיד לכם מי זה, אבל אהבה אותו, אהבה את השותף שלו, אהבה את כולם, רק אותי לא. ואז אחרי חודש, בגלל שאני ואורי היינו נורא קרובים, וגרמתי לו לדבר אחרי הגירושים שלהם, הוא היה אילם, היה ילד חנוך רוזן. ואחד הדברים הראשונים שהיא סיפרה לי היה שכאילו הילד הפסיק לדבר, הוא לא מדבר, שהכרנו. אז אמרתי לה, תביא אותה אליי לקולוני ביץ', הייתי גר אז בקולוני ביץ', לא היה הרבה יותר מדי מה להציע, אבל היה לי בריכה. והבריכה אמרתי, תביא אותו, אני ארד איתו למטה, בוא נראה, נשחק איתו כדור, אני זה פה ושם. והוא ממש רצה, ובפעם הראשונה הוא בא איתה, ושיחקתי איתו כדור למטה, היא השתספה, היא לא ספרה אותי בכלל, היא לא דיברה איתי בכלל. היא ישבה על המיטה הזאת של השיזוף, במשך המון זמן, ולא דיברה איתי. לא התייחסה אליי, לא שום דבר, באה אמרה, אני מנצלת, יש לי פה בריכה, אני יכולה לשבת בכיף. וחודש אחרי, אז הייתה תקופה שאותו אלעד לוי, היוצור הזה היה מנהל שלי, היה לי הופעה בחיפה, יצא שיקסה, לא, לפני שיקסה, יצא איזה בעל הצינור, איזה משהו מוזר כזה שעשיתי לחבר שלי רומן, והיה לי הופעה. ואני הייתי בוכה עליה חודש, באמת, אני בן אדם רגיש רצח וזה, ושמישהי שאני רוצה וזה, בסוף זה מתפוצץ, כי כבר היינו ביחד, היינו אינטימי, והיינו זה בדייט הראשון, והכל היה ככה וככה, ופתאום היא החליטה שהיא לא מעוניינת ולא כלום. אולי בגלל שאת הדייט הראשון לקחתי אותה לחדר בקולוני ביץ' והזמנתי לג'פניקה, מהכסף האחרון שהיה לי. והייתי במשכן בקבוקי בירה בשביל לי כסף. אז כאילו לדייט איתה חסכתי במיוחד, והורדתי סרט מבעוד מועד, אז לא היה סטרימי או וזה, בשביל שנוכל לראות, היה לי קודי. וראינו סרט, אני לא זוכר איזה. ומה ראינו? את בטח לא, את לא זוכרת איזה יום היה אתמול, שלישי. בקיצור, ואז כאילו חודש אחרי, אני זוכר שהיא התקשרה אליי, חודש אחרי, אני מקבל הודעה לפני שאני נוסע להופעה בחיפה, אני מקבל הודעה, כי יפית יש לה אגו, היא לא תבוא תגיד מה היא רוצה. שומע, הייתי במוסך, באוטו, היה לה איזה משהו באוטו, אין לי מושג, ניסתה לחרטט איתי לפתוח איתי שיחה. אם אני מכיר איזה מישהו או משהו כזה, לא זוכר מה וזה פה ושם. ואז היא אומרת, איזה קטע, אני במוסך, בדיוק אורי שאל עליך, אמרתי, נראה מה איתך, כזה זרקה את זה בשיא ה... הילד שאל עליך, בוא נבדוק מה איתך. ואז היא שאלה אם היא יכולה להביא אותו עוד פעם, כאילו, לבריכה, ואני בטח לא הוצאתי עליה את התסכול שלי על זה שהיא לא רוצה אותי. אמרתי לה, בטח תביא אותו. ואז היא הביאה אותו, ומשם נכנסנו לקשר. תורף לגמרי. איזה שיר? ככה זה, עבדתי עליה. מה השמעתי לך? את העניד הגנגסטר? אז מה? וואו, של ערש. האמן הכי גרון באיראן. לשיר. תמיד היית ככה כנה או שזה שלב בחיים? את האמת? אני חושב שזה התחיל קצת לפני חנין זועבי. פתאום היה לי איזה בליץ של האמת של רון אשר, והתחלתי ליהנות מזה ממש, של כאילו לבוא ולהגיד מה שאני חושב. והנה אנחנו כבר 12-13 שנה אחרי. ספר את הסיפור בקצרה, יש לכם באלבום, אל תהרסו, עשיתי לכם אלבום, ביקשתם ממני אלבום משפחתי, אמרתי לכם שאני לא אעשה אלבום משפחתי כי אני ראפר ורוצה לעשות אלבום שאני רוצה לשמוע, בסוף יצא לי אלבום שיש בו גם מה שאני אוהב לשמוע וגם מלא על המשפחה ומלא על הסיפור חיים שלי ומלא... איזה ישן זה האמת של רון ישר בפייסבוק, נכון? הדף רק עולה, הבנתי, ב-70 אלף כבר. הוא לא פעיל כבר 200 שנה. עבר 13 שנה מחנין, אז הוא, ראית מה זה? פסיכי לגמרי. לא, לא 13 שנה, 11 שנה, משהו כזה. חנין זה ב-2000, סוף 2013. בזמן שהיה לכם ילד, היא הלכה עם בחור, אז היא לא מלך הארץ? מה, אתה מפגר? אורי הוא לא הבן שלי ביולוגי, היה לה ילד.
ובגלל הילד היא באה, הילד התאהב בי לפניה. אורי התאהב בי לפניה. זה אני יכול להגיד, זה בגלל זה הקשר שלי לאורי הוא כזה חזק. תודה אמיתי צנני, תודה. יהיה עם איפי, איפי עם ויק, אני לא יודע, נראה אם אנחנו נספיק. ויק מוציא אלבום, אני מוציא אלבום, הוא באלבום שלי. אז אני לא יודע. הקלף החזק שלך זה להיות החבר של הבן שלה? היום כבר לא. היום זה לא משנה לה. אז הוא היה כל החיים שלה. היום יש לה עוד שלושה, אז היא צריכה לחלק את האהבה בין כולם. משנה לך עם כמה גברים יפית הייתה? לא. זה קצת צבוע שלגבר יהיה משנה כמה, כמה גברים בחורה הייתה, והוא מצפה שהיא לא תחשב עם כמה בחורות הוא היה. מגוחך. אני לוקח אותך בקילומטרים? נראה לי את לוקחת אותי בקילומטרים. אני הייתי שש שנים עם סיוון, הייתי בוגד בה, הייתה דוקרת אותי עם מזלג, ובגעתי בה. פעמיים. אז זה אומר שלוש, בכל הסיפור של שש שנים. קרינה לא נחשבת בשום דבר, כי הייתה נערת ליווי סלש חשפנית, אז זה לא בדיוק משהו מעניין. מי היה לי לפני סיוון? היה לי את מורן. מורן היה, אבל זה כל החיים שלי, מה, אני הייתי רוב החיים שלי, שאלי את החברים שלי, רוב החיים שלי הייתי בקשר. אבל תגידי לי, שאלי מחר את ליאור, הוא אצלי, תראי אותו. הוא היה החבר הכי טוב שלי כל השנים, הילד שלי. את לקה... בוא נגיד ככה, יפית הייתה ברמנית קופאית והכל במועדונים, של סטנדאפ, של היפ-הופ, של זה, עבדה אצלי אפילו, יותר מזה. היית נשואה, נשמה, ואחרי שהיית נשואה, אני חושב שבשנה אחרי שהתגרשתם, עשית את כל הרפרטואר שלי. יש מצב. רון, אם היו מציעים לך, היית משדר NBA? ברור, אבל לא יציעו לי. לא יציעו לי, די. תגיד, בחור בשם אריק היה מפיק שלך? איזה אריק? בר? לא היה מפיק שלי, הוא היה סוג של סטייליסט שלי, ותקופה שהוא היה סוג של מנהל ישיר כזה, לא רשמי. מה זה, חבר טוב בשבילך? קודם כל, אני לא קורא להם חברים, אני קורא להם קרובים. בן אדם שאפשר לסמוך עליו רסמי, ולא רק שרה. אם יש לי ממד, ברוך השם. האמת, איפה שאנחנו עושים היום סוכה, אין, וזה מלחיץ אותי קצת. אתה לא רוצה יותר? אבל אתה עדיין אוכל. מה אתה חושב על מה שקרה עם אקרם? אני לא יודע מה קרה עם אקרם. חבר'ה, אני לא צורך רשתות חברתיות, אני רק עושה לייבים, אתם שוכחים את זה, אתם באמת חושבים שאני נותן לכם יותר מדי חלק בחיים שלי, זה לא. זה... אתה מפחד ממשהו בחיים? לא. אני ירא שמיים, אז אני כביכול יראה זה פחד, אז אני מפחד רק מבורא עולם. ממש היית אובססיבי ליפית, או שרצית אותה ויכלת גם להמשיך הלאה? את האמת? כאב לי, זאת אומרת, כן היה לי איזה לילה שתיים שבכיתי על זה, אלעד יודע מזה הסמרטוט הזה, למה? כי אלעד לא מוסקוביץ' וזה לוי הסמרטוט שהיה מנהל שלי אז. מנהל הצגה, כאילו, לא מנהל שלי. היה מקבל כסף לבוא ולהביא לי מיקרופון מאחורי הקלעים. אז באותה תקופה הוא יודע, אני ממש כאילו התבאסתי. ממש. אם היה מכתביות עם ריח, הייתי מדפיס תמונה שלה על מכתבית עם ריח ומריח כל הלילה לפני שאני נרדם. כי יפית היא כזאת, היא עם מכתבית המון. שלום, מכתבית. אני מקנה בשפורפרת. לא, לא נפגשנו במיאמי, אבל אתם צריכים לחכות לאלבום. זוכר שאריק הביא אותך לתל אביב? אריק הביא אותי לתל אביב? מה זאת אומרת? אם לא ביבי, מי? לא אכפת לי. מה, אתם מחפשים בכוח שמישהו ישלוט עליכם? היום התהפכו היוצרות? מה זה התהפכו היוצרות? זה טוב לראות אותך. אני מקווה שאת בסדר, ושאת
אתה לא נראה בן אדם שיפקיע על מישהי, בכיתי על המון נשים בחיים שלי. השירים שכתבתי לאחרים אפילו באים מסבירים, אני הייתי בן אדם שכאילו מאוהב להיות מאוהב. הייתי מאוהב בלהיות מאוהב. אבל שבאמת מצאתי מישהי שכאילו היא בדיוק הטעם שלי, כאילו הייתי קורא ליפית, כל השנים הראשונות הייתי קורא לדפנה דקל. אמרתי את זה אצל בן בן ברוך. כי יש לה את הטעם המדויק שלי. זאת אומרת, זה מה אני אוהב. אני אדם רגיש מאוד. חג שמח, כפרה, מה העניינים? נוסה, נוסה, אסיר, נוזל, ימטה. מתי חתומה זה דבר? מתי אמרת יש את האירוע? או שפספסתי. אתה איש נוסטלגי מאוד, מאוד מאוד מאוד. נוסטלגיה מפרה אותי. יפה אחת. איך אתה מסכם את התקופה במיאמי? אתה תשמע באלבום? מה אתה מייעץ לי? מצאתי מישהי שהיא באגם שלי והיא קצת... מה זה באגם שלי? לא הבנתי. יפיופניק, בוא תעשה גרפסניק. חולה, אני עליך. שיילו, בואי לפה, בבקשה. תעשה גרפסיש. האם היום אתה פחות מתרגש ממה שיפית אומרת? מתרגש מאיזה רמה? ברמה של סלנג או כאילו של יעני? מה אתה מתרגש? מה אתה עושה רעש? או... מתרגש ברמה רגשית אמוציונלית. יש הבדל. בוא נשים אותך באוניברסיטה החדשה שלך, אהוב שלי, קטן, איזה גרפס עשית, גרפסיש. אהוב שלי, תעשה עוד אחד ככה גדול. די. עשיתי. אני נותן לו עוד אחד, מה? אני לא משחרר אותו לפני שתי גרפסים. אני רק מדכא אותך, ממש לא נוסטלגיה עושה לך טוב. מאוד. יש הבדל, לא הבנתי מה שמת. אסתי לאודר, אסתי לאודר, אסתי לאודר, אסתי לאודר. איפה אורי? אצל אבא שלו היום. והיו חג מחר, הוא חוזר בבוקר. איש קלבושה קטני. איש הקלבושה. אני חולה עליך. אהוב שלי אתה. זה מפריע לך שיש לו קשר איתו? לא. מפריע לי איך הוא מתייחס לאשתי. לא אורי. וקצת מזלזלת בזה, מה יש לעשות? האם להילחם? אתה תרגיש אם יש עניין או אין עניין. אם היא מרימה עליך את האף, תעיף אותה קיבילמה. איזה כי הוא גרסון אני לא מצליח לקרוא, אני בלי משקפיים, חבר'ה. קיילה, I'm without my glasses, so שיילו וכן? מה זה שיילו וכן, אחי? אבא טוב רואה, דואג לכולם, לילדים שלי, כן, יש לי מספיק דאגה בבית, אני לא צריך לדאוג לאנשים זרים. הוא שאל אם זה בן או בת, איפה? אני לא רואה את השאלה, אבל... ראיתי רק גרסון, או... לא רואה מה הוא רשם. עסק כ... רגע, אני אשים על הש... אני מנסה לשים את זה על החול... או! הנה, על החולצה שלי. זה היה לבן, אז אני לא רואה כלום. רגע.
Et c'est que si un garçon, on est Zeben. Zeben, Ryan. Garçon. Fit batrala, Rima, Alechataf, ok. Are you a Jew? Ok. Ok, merci. איזה קטע הייתי בא אומר לה, ז'נה ספה, עדיין לא החלטנו, הוא מפת די. לא, לא, די, די. את מדליקה בחו... שי, לא. בואי אליי רגע, חבי את זה. חבי. בואי אליי. בואי הנה. בואי לאבא. בואי לפה. אני מניח שאת רוצה להפסיד את האייפד שלך לפני שאני פותח לך אותו. שאבא קורא לך, את באה, בואי לפה. מה אמרתי? תמתיני עוד קצת בסבלנות ויוצאים. אמא יוצאת מהמקלחת והולכים. ראית, זה נפל? איך אתה יודע לקרוא צרפתית? זה לא קשוח? לא, למדתי 6 שנים. גם יש לי שיר בצרפתית באלבום. אם אריק משאלי המדהים, שיר שנקרא יותר מדי, עשינו אותו בעברית בצרפתית, זה שיר שמוקדש לכל האנשים השקופים בעולם, כל האנשים הפשוטים, כל האנשים שהם לא סלבים, כל האנשים שעובדים קשה, כל המשהו ממש. מה זה? שי לא זלך פרצובים? מה יש זלך? אקסטראורדינר. עם כמה שאכפת לך רק מהמשפחה, עזרת לכל כך הרבה אנשים שהם לא מהמשפחה שלך. נו, וצילמתי את זה, והלכתי לנסות להניע על זה לייקים ועניינים? לא, הייתי יכול לעזור באותה סיטואציה, אני אומר את זה כל הזמן, אם אני לא יכול לעזור, רגע, אם אני לא יכול לעזור באותה סיטואציה לאותו בן אדם, אז לא יעזור המילים שלי. מה? כי גם ככה יש לי שיער צבע, אז למה אני צריך ללכת עם... אז אני צובע כבר, הכל ללבן. לא, לא רוצה. די, אני כבר לא בגיל של צבעוני. פעם הייתי עושה את כל הצבעים. היה לי כחול, והיה לי ירוק, והיה לי אדום, והיה לי ורוד, והיה לי צהוב, והיה לי זוהר בלילה, והיה לי כל מיני כאלה. חלץ זה מתי שהירוק, הכחול דואט. מתי חזרת? אתמול. צריכים להשתחרר מהכלא, אני לא יודע. אהוב שלי קטני. איש הקבולו. אושה קבולו. אושה קבולו. לא, עכשיו עובר מיקסים ומאסטרינג אלבום. אם בלל וסטטיק יהיו באלבום, אתה צריך לחכות ולראות. כן. יהיו שירים עם עומק באלבום יותר מדי. אח שלך גם היה אמור להיות באלבום, אבל הוא פספס את ההזדמנות. אתה עדיין בחול? כן, הטיסו את הבן שלי ב-first class, אליי. נכון? כמה אתה לוקח על שיר אחד ראפ? מה, אירוח? או לכתוב? די, די, לא לשחק עם, עם הקרם. הבנת למה מה שאמרת על החיילים פגע במשפחות? הבנתי שזה פגע במשפחות. הבנתי גם למה מבחינתם, אבל לא הבנתי למה את חושבת שאני עדיין צריך אחרי ש...
מישהו נפגע וזה פה ושם, להפסיק להרגיש מה שאני מרגיש, סורי. אכפת לי אך ורק ממשפחתי. אני מבין שזה לא ברור לכם, אבל עם כל הכבוד, אכפת לי רק מהמשפחה שלי. אני מצטער. זה נשמע לך אגואיסטי, זה נשמע לך זה, אני מבין את זה, אבל סורי. אני לא יכול לסחוב את הכאב של כל העולם על הגב שלי. יש לי כאב של הילדים שלי, יש לי כאב של אשתי, יש לי כאב שלי. זה אני צריך עוד? אני את הכאב של סבתא שלי לא סוחר. את הכאב של אמא שלי אני לא סוחר, אבל אני סחוב של אנשים אחר. די, אתם אוהבים להיות פוליטיקלי קורקט, אז תהנו. לא, הוא לא הגיע לאזור שלי, הייתי באבנטורה הוליווד, אז זה פחות... זה נחשב סאוף... לא, לא, זה לא משחק. זה לא משחק. ההוריקן הגיע לאזור, רגע, לא צריך להיות כאב יותר אמפתיה. טוב, שיהיה לך אמפתיה, אחי. אני, אם אני לא מודע לדברים האלה, לא צריך לחפש בכוח. אוקיי? אם מיידעים אותי, בוא אני אסביר לך. כשאתה יושב עכשיו, נגיד, אפילו לא במורשת קרב, אתה יושב עכשיו עם חייל, בסדר? שחזר מהבסיס, יצא לי לשבת בטיסה חזור, ישבתי עם איזה חייל. אמא במקלחת, אתם לא מפריעים לה עכשיו. ישבתי עם איזה חייל, סיפר לי, הוא בדיוק, הוא נוסע מפלורידה להתגייס עכשיו לעלות לקו בלבנון. הוא קיבל צו מילואים והוא נוסע וזה פה ושם. והוא סיפר לי חוויות שהיה לו מעזה לפני כמה חודשים. שאתה בתוך החוויה, שאתה מדבר עם בן אדם והוא מספר לך את החוויה ממקור ראשון ועניינים, אז אתה יכול לשאת על עצמך סוג של, כן, סוג של הזדהות. כן, די! סוג של הזדהות, סוג של, אתם יודעים, אני איתך כרגע בזה שאתה מספר לי, אז אני מקבל ממך את הרגשות, אני לא יכול להרגיש מה שהרגשת, אני לא יכול לחוות את הכאב שחווית, את הרעב שחווית, את ה... זה כמו שאני מבקש מכם לחוות מה שחוויתי שגרתי ברחוב, אתם לא יכולים, או מה שחוויתי שחוויתי בשירות הצבאי שלי, זה אני חוויתי את זה. או את הכאב שיניים שהיה לי, זה דברים שאני חוויתי, אתה לא יכול לחוות איתי. אתה אולי יכול לחוות משהו דומה, משהו שגורם לך להזדהות או דברים כאלה, אבל זה במקרה וקרה לך. אם לא, אתה יכול רק להקשיב ולהביע התעניינות. אבל אם אני לא מודע, אני לא מחפש להיות מודע. אני לא יודע אם הבנת את זה, ירין. אני לא מחפש לקום בבוקר, לפתוח חדשות, לעשות סקירה. בוא נראה מי מת היום בישראל. לא, אחי. לא, כי אם אני אעשה את זה, אז אין לי חיים, ואני כל החיים שלי יהיה בדיכאון. ואני לא מעוניין, אני בוחר לא להיות בדיכאון, וזה מפריע לכם. אבל זה לא מפריע לכם מספיק בשביל ללכת להופעות בפארק הירקון, זה לא מפריע לכם מספיק בשביל ללכת למנורה, למשחקים של מכבי תל אביב בכדורגל, לריב עם האוהדים של הפועל תל אביב, זה לא מפריע לכם. זה לא מפריע. הצביעות הגדולה שלכם זה שמתי שאני אמרתי משהו, אתם ידעתם לקפוץ על הכל. אבל שבוע הבא יהיה דרבי, והחיילים, סביר להניח, חלק מהחיילים יועדו הפועל תל אביב, וזה לא הקבוצה שאתה, אז לא יהיה לך בעיה לאחל להם למות, נכון? זה הרבה יותר נורא, זה הרבה יותר גרוע, אבל זה לא ישנה לך, נכון? אוף שלי, מה? אתה רוצה לישון? רגע, שנייה, אני אשים אותו בזה, בוא. בוא, קצין תורן לליווי. דוש גיצור קטן. מה אתה עושה? מה זה עושה? אתה עם הרגליים? אתה עושה לי עם הרגליים, בובוץ? תעשה עם הרגליים. פה, ככה. דינג דינג. דינג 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 דינג. מה אתה עושה? מה? לא עכשיו. לפני שניצא, אתם תיתנו לנו לסיים להתארגן עכשיו. אתם כל פעם, מתי שאנחנו זה, אתם באות. תנו לאמא לסיים להתארגן. באוטו נביא לכם בדרך. שנייה, אני צריך להיות עם ריין, אני לא יכול לעזוב אותו. מה בוץ, כך. מה בוץ, אתה רוצה לאבא? בוא. בוא בוץ, אתה לא אוהב. חשבתי אתה רוצה לישון, נרדמת, בוא. בוא. בוא בוץ. בוא, הנה, אתה עליי, אתה על אבא. הנה בוץ, בוץ קטני. בוץ וטלטול שכמוך. מה אתה עושה? מה?
בהתנה. מחר בבוקר כבר יהיה, אורי אמר. זה התנה ראשונה, היא לוקחת הרבה זמן. או, הנה יצא לך. גוש גיצוב קטני. הוא עשה שלוש כבר. בגדים. מה המאכל הכי אהוב עליך? היה מקדונלדס עכשיו אחרי שחזרתי ממיאמי? לא. אין לי כבר כוח, באמת. עשיתי לאכול בגדול, ריין, אתה יודע, אבא אכל... נראה לי פעמיים אכלתי לא מקדונלדס בכל החודש הזה, אתה יודע? וזה כבר די. למה את שמה משהו שהיא לא נהנית? בואי, שי לא. היפה שלי. לא לגעת בזה, אני לא צריך שזה יישבר לי. מה אתם רוצים לראות? שי לא. מה? מה זה הבצייד ראשים? זה מה שראית עכשיו? בא לכם כלב קריש? מה? מה זה? דיפה ונופ? דיפה ונופ? לא יודע מה זה. בסדר, יאללה, תראי. תודה, תודה, יאיר, תודה. המאכל הכי אהוב עליי זה כרוב בתנור עם טחינה. שמע, מעניין. לא, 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 אני לא צריך שזה יישבר. עזבו את זה. חתיך שלי. מכל הג'אנק, דווקא מקדונלדס, לא בגלל הארץ, זה היה לפני שטסתי. אבל לפחות אני מעדיף לשלם לליצן מאופר שבא ומודע לעובדה שהוא ליצן מאשר לליצנים ישראלים שלוקחים לך 90 שקל על אפה. סורי. אם הם היו שמים איפור של ליצן, אולי הייתי קונה מהם. אתה יודע למה? כי לפחות הם מקבלים את העובדה שהם ליצנים. ווייט קאסל טעים, זה כמו... קניתי שם ווייט קאסל, אכלנו הרבה, אבל... לא מהמסעדות, כאילו יש להם פרוזן ווייט קאסל סליידרים וזה, אבל זה לא יותר טעים מ... לא. למה הסטרימיו לא עובד כבר? הספקתי לראות רק את הג'וקר 2 מחזב ברמות. נוראי. בגלל הסרט הזה נראה לי הסטרימיו לא עובד. סרט גרוע ברמה אחרת, כאילו. איפה הסוכה? איפה שהיא צריכה להיות. התכוונתי לזה שאכלת בארצות הברית נטו מקדונלדס, הג'אנק שם ברמה גבוהה. כן, כן, לא, לא אכלתי. אכלתי גם דניס, ואכלתי ונדיס, ואכלתי סאבווי, ופייב גייז, ושייק שק, וכל מיני כאלה. אבל היה לי ליד הבית, אז כאילו כל פעם הייתי הולך קונה גם מקדונלדס. ריין, יצא שחום כמוני? יצאת שחום כמוני, גוש גוש? את השחום כמוני? גוגושניק. גוגושניק הקטן. בבוציאל. חמוד שלי, אהוב שלי. אהוב קטן. שווארמה לוי, אכלת לו. אני אגיד לך מה הם ניסו לעשות בשני. טוד פיליפס וחואקין פיניקס, זה שתי אנשים מתנשאים מאוד, שמאוד מאוד לא אוהבים את התרבות ההוליוודית, אוקיי? והוא לא רצה לעשות סרט המשך לג'וקר, להזכיר לכם. ואז שהציעו כסף ממש ממש גדול לעשות את זה, הוא אמר, אוקיי, אני אדאג שלא יהיה סרט אחרי זה, ואני עדיין ארדך את הכסף שלי. הרי המשכורת שלו לא תנויה, לא מותנית בהצלחת הסרט. די! די! בואי לפה, את ביקשת לראות את זה עכשיו. בואי הנה. די כבר, בואי לפה, אתם לא יודעות לשחק ביחד, בואי לפה. אז תתרחקי את מפה כבר, ואת בואי לפה. את יכולה להפסיק? אני רוצה לבוא אחריי. מה, את עוד פעם? בואי לפה. אז יפה, אני לא צריך להגיד לך עוד פעם. בואי, תזיז את עצמך לפה עכשיו. עכשיו. אז תגידי לאמא, לא להציק לאחותך. לא ראיתי. מה יש על החולצה? וואו! הבאת עליי פלטה או פלומו? הבאת עליי פלטה או פלומו.
אתה מכיר את פלטה או פלומו? זה פלטה או פלומו. אתה יודע שגם אתה באלבום החדש, אתה יודע? אתה יודע? יא בובוץ, אתה יודע שהקדשתי לך בית? מה? מה זה? מה זה זה? מה זה? מה? מה בוץ? כך. אתה רוצה צאצי עמוד צאצי, או שאתה רוצה עוד לאכול את הסוף? תביא לי את הבקבוק שלו, בובה. פה. פה, בובה, על השולחן, תביא לי אותו. אתה רוצה לסיים? בגלל זה אתה עצבני? אתה עצבן בעצבן? אוי שקבולו, אוי שקבולו, אתה לא רוצה? אתה רוצה, ידעתי שאתה רוצה, אתה סתם מתעצבן. איזה ילד חברותי קטן ושחום, אין עליו. ילד סבלני. די! כאילו חואקין פיניקס לא באמת היה ג'וקר האמיתי. הסוף הזה, נו, זה היה ברור שהלכו על זה, כי מנסים לחבר את ה... היה שמועה שה-DCEU רוצים לחבר את בטמן של רוברט פטינסון ל-DCEU. כי את מציקה לה. והיא אמרה לך לא להתקרב אליה, ועדיין את הולכת. שבי לידי. פסיקי להציק לה. בובה. מה? בואי לידי. מה? אין שידור בכלל? גם לא בספורטס למון? תגיד רון, שאתה כועס על הילדים שלך, אתה באמת כועס? אתה עד גבול מסוים, אחי, מה נסגר איתך, זה ילדים? נראה לך שאני יכול לכעוס על שיילו? חיים שלי בלב, שיילו, אבל אם עכשיו היא מקשקשת על הספה, עם האצבע? כן? שיילו זה חיים שלי בלב, שיילו. את מי הביאו להיות הג'וקר החדש? את ההוא שמשחק את... את הג'וקר בבטמן של פטינסון. ולא יהיה ג'וקר 3. אתם צריכים להבין את זה. לא יהיה. אחרי כישלון כזה חרוץ, אף אחד לא ישקיע בסרט שלישי של הדבר הזה. טוב, רחלי גורביץ' להעיף אותה מפה. יאללה, זה, אתם רואים, מתי אתם עולים שטרול הוא טרול? בגלל זה. ברי קיוגן, כן. הוא שיחק באיטרנלס. מי שראה, הוא לא ג'וקר טוב, עשו לו איפור מאוד מוגזם, מי שראה את הסצנה המחוקה מזה. הבטמן הזה בכלל, כמה שהסרט הראשון היה מעניין מזה שהוא היה סוג של זודיאק כזה.